שלום לכולם, מדבר אילן ספרא. אנחנו במפגש שני שלנו בעזרת השם. שבוע שעבר התחלנו, ובעזרת השם, מי ירצה השם, נקדם סדרת הרצאות שקשורה לגאולה, למשיח, לבית מקדש, לביטחון, לאהבת השם, לתשובה. אבל תשובה אמיתית, תשובה שכל כולה כיסופים וירגל הקדוש ברוך הוא. אין עוד מלעדו היחיד ומיוחד, הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב אותנו, כל כך זקוק לנו. כל העולמות שלו כולו, כל העולם כולו הוא כגרגר חול בשבילו, הוא זקוק לנו. אנחנו הבנים שלו, והוא זקוק לנו, עם ישראל, עם קדושים. והוא רוצה שנחזור אליו, הוא רוצה שנחזור אליו באהבה. הוא לא רוצה לטלטל את העולם כדי שנחזור אליו, ואם לא נחזור אליו, אז הוא יטלטל את העולם, לא תהיה ברירה. הנביא אומר את זה, הנביאים אומרים, לעם ישראל היו כפליים נביאים כי יוצא מצרים. 60 ריבו, כפול 2, 1,200,000 נביאים. איפה כל הנבואות שלהם? בסך הכל יש לנו 24 ספרים. איפה כל הנבואות שלהם? אלא הנבואה שהצלחה לדורות נכתבה. לדורות הכוונה לדור שלנו, לדור האחרון שלנו. אז נכתבה. ולכן, כשהנביאים מדברים על כך שהקדוש ברוך הוא לפני ימות משיח יטלטל את העולם, הם לא אומרים את הדברים סתם. ואני כבר בהרצאות שלי 25 שנה, אולי קצת יותר 30 שנה, לא מפסיק לדבר על זה. בשידורי הרדיו, בכל הנשמה. ואנחנו אוטוטו הולכים לקראת תקופה לא פשוטה, צדיקים, לא פשוטה. ועם ישראל צריך לשנס מותניים ולחזור לבורא עולם. כל הקורונה הזו הייתה כדי שנחזור הביתה. כל הקורונה הזו הייתה כדי שנתעורר, חרתי גויים, נשמתי פנותם, אמרתי, איך תראו אותי, קחי מוסר. כל זה נועד לעניין הזה. והקדוש ברוך הוא לא מפסיק לתת לנו סימנים, ולא נותן לנו מפסיק לתת לנו שידורים ותשדורות. ויש כאלה שעוד רדומים, לצערנו הרב, לא באשמתם. המציאות הזו שאנחנו נמצאים בעולם של מדיה נוראה, שהכל הוא בשידור ישיר, שאומות העולם כל תפקידם וכל רצונם וכל מהותם וכל תמצית חייהם זה להרחיק אותם מהקדוש ברוך הוא, יודעים לעשות את העבודה ועושים אותה יפה מאוד, לצערי הרב. במקום שאנחנו נעשה מלחמה עם היצר, מלחמה נגד כל התרבויות האלה, נגד כל השקר הזה, נהפוך שקר לקשר. שקר הופכים לקשר, קשר עם הקדוש ברוך הוא זה הקשר היחידי שיש לנו. מה עוד נשאר לנו עם ישראל? מה עוד נשאר לנו? סיפרתי לכם בעבר, שהייתי בעבר בשייטת 13 בתחילת השירות הצבאי, ואחר כך בקורס קצינים כמדריך צוערים במלחמת שלום הגליל. הגליל, ואחר כך בבה"ד 1, ואחר כך בשירות הביטחון הכללי כשומר ראשו של ראש ממשלת ישראל, לא רק של ראש ממשלת ישראל, עוד שרים רבים אחרים, התפקידים האלה של שרי ביטחון ושרי חוץ ונשיאים מדינה וכדומה, ראיתי את הדברים, ומכוח כל זה הקדוש ברוך הוא זיכה אותי לחזור אליו, לעזוב את הכל באמצע הקריירה הצבאית. באמצע הקריירה הביטחונית, כשכל עולמי לפניי, עם כל ההטבות וכל הדיבידנדים וכל ההבטחות של כל הראשים, ראשי עמים כולם, אילן, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? שאלו אותי. זו לא שאלה בכלל, אם יש אמת, אז מוותרים על הכל והולכים עם האמת. 30 שנה כבר. עם ישראל, בנים של מקום, קדושים, דיברנו על זה שאדם נולד, הוא נולד לתכלית מסוימת. אדם לעמל יולד, ואם לא עמל, הוא מעל. רבי יצחק אומר במסכת מגילה, יגעת, אם יאמר לך אדם, יגעת ולא מצלת, תאמין. מצאת ולא יגלת, אל תאמין. יגעת ומצאת, תאמין. מה זה יגעת ומצאת, תאמין? ומטבעות לשון שטבעו חז"ל, אי אפשר לשנות, רבי יצחק, גמרא, יגעת ומצאת, תאמין, זה לא סתם מה שהוא אמר. אני שואל אתכם, יגיעה מביאה לידי מציאה? הגמרא אומרת ששלושה דברים מגיעים בסך הדעת. הקרב, מציאה, ומשיח, יגיעו בסך הדעת, גם משיח. אנשים יכולים להתייאש מהגאולה. מדברים על זה 20 וכמה שנה, מדברים על זה שנים, מדברים, הזכרנו את תש"ס, מי לא הזכיר את תש"ס ששנה מסוגלת לגאולה, והנה לא זכינו. למה? כי יש עוד יהודי אחד, עוד אדם אחד שצריך לחזור. עוד אישה אחת של חברה, כזה הוא ממתין, מחכה לו. ומכוח זה כל עם ישראל וכל העולם עוד לא נגאל, כי יש עוד יהודי אחד שקדוש ברוך הוא רוצה לוותר עליו.
אז יהיה שלב שאנשים יתייאשו מהגאולה, יתייאשו מהמשיח. ופתאום, ופתאום, ופתאום יבוא אדון אליך לא. אתם יודעים, פתאום, פתאום, תארו לכם שנכנס לזה קרוב משפחה, פתאום פתאום הביתה. ההלם, ההשתאות, השמחה, זה, אתה לא יודע מה לעשות. אני אומר לך לציאות שבה משיח מופיע לעולם, תיקון העולם כולו. איפה נעמוד אם לא נהיה מוכנים? ולזה צריך הכנה. כל דבר מצריך הכנה. יגעת ומצאת, מציאה צריכה מגיעה בהסך הדעת. אדם הולך, מגיע, מוצא מסיעה. הוא לא יתגיע בכלל. אם בהסך הדעת מצא אותה. אז מה זה יגעת ומצאת? הזכרנו שהוולד בבית נעימן לומד, לומד את כל התורה כולה. המסכת, מסכת נידה, רבי סמלאי, אומר שהוולד לומד את כל התורה כולה בבית נעימן. פשט, רב, עזרה, שגדה, הלכה, הכל, הכל בקום עם כל, כל, כל התורה כולה. וכשהוא יוצא לאוויר העולם, בא המלאך ונותן לו מכה. והזכרנו זה בשיעור הקודם, שהוא גם משביע את האדם. כי לי דיחה כל ברך תשאל כבר כל לשון. דיחה כל ברך זה יום המיטה. שבע כל לשון זה יום הלידה. ומשביע את האדם להיות צדיק. הוא השביע אותי, אמר לי, אין תהיה צדיק. אני 28 שנה הסתובבתי בחיי תוהו, בעולם. חשבתי שאני, מה זה, מחזיק ראש הממשלה ביד, אתם מבינים? אתם יודעים על מה אני מדבר? חייו בידיי. אני נותן לו חיים, אני מציל אותו ממוות. אבל אם הקדוש ברוך הוא יגזור, אני יכול לעשות משהו? על זה לא ידעתי. אומנתי, אולפתי, תורגלתי, הפכתי להיות בחיית אדם, שולף כדור מדויק בשנייה אחת, אני לא יכול להדגים לכם את זה פה, כי הכל מצומצם וצפוף, אבל הדברים מדברים ביד עצמם, לא הייתי מקבל ראש ממשלה ליד אחרת. ואם הקדוש ברוך הוא יגיד שראש ממשלה לא יחיה, זה לא יעזור. אם 2,000 מאבטחים כמו אילן ספרא ששולפים כדור מדויק, בשנייה אחת לא יעזור לנו שום דבר, כי נגזר בראש השנה. על זה יש דבר אחר, שלא יקרה חלילה. אדם ינצל מגזרה מהסוג הזה, גם ראש ממשלה צריך לדעת. תשובה, תפילה וזכה וערבים יתרו הגזרה. אז אחים יקרים, אדם לעמל יולד. רבי יצחק אומר, הגעת ומצאת תרמין, מציאה מגיעה בהסך הדעת. כשבא המלאך ונתן את המכה, השתקע כל התורה שלמד בבטן האמא. ויצאת לאוויר העולם בלי התורה הזו. עכשיו שאתה עומל ואתה לא מועל, אתה לא בוגד בתכלית שלך, אתה עומל, עומל, עומל בעמל התורה להשיג את החלק הבלעדי, הייחודי שלך בתורת ישראל, כי אף אחד אחר לא יכול לחשוף אותו חוץ ממך. אתה עומל, יגעת ומצאת את האבדה שאיבדת, שהמלאך נתן לך, את החלק הזה בתורת ישראל, שהמלאך נתן לך את המכה ואיבדת. לכן יגעת ומצאת את האמין, איזה מתוק מתיקות, איזה נועם של לשון יש לחז"ל. יגעת ומצאת תאמין. אז אם לא תמצא ולא תחשוף, אף אחד לא עושה את זה עכשיו. ומה עם ישראל לא משתלם? כי אנחנו צריכים להשלים את כל תורת ישראל כולה, כל אחד ואחד מאיתנו. אז אנשים עושים חיים, באנו לעולם הזה, 70-80 שנה, נגמר הסיפור, אחרי העולם הזה אין כלום, שטויות, אבלים. כשאדם חלילה עד 120 מתבקש לבית עולמו, אז מתחילים החיים צדיקים, אז מתחילים החיים. אז כל מה שעשינו עכשיו זה שום דבר, זה רק ההכנה מצטרכת, זה הפרוסדור. אז מתחילים החיים. מה הזוהר הקדוש כותב על הדברים האלה פלא פלאים, נפלא ביותר. מכל מקום צדיקים, כשאדם מתעורר לחזור בתשובה, הקדוש ברוך הוא עוזר לו, הקדוש ברוך הוא לא מפקיר אף אחד. ומציאות כזו שהקדוש ברוך הוא מביא קורונה לעולם, צריך לעורר אנשים, אי אפשר להיות אדישים. בהתחלה היינו ככה מזוזעים, היום כבר התרגלנו כביכול, יש גם חיסונים. חיסונים. בסדר, יש חיסונים. אז בגלל שיש חיסונים נעזוב את הקדוש ברוך הוא? מי קבע שהחיסונים עוזרים? מי קבע שהחיסונים לא עוזרים? אנחנו לא יודעים. השתדלות צריך לעשות, אבל יש בורא עולם, אם אנחנו נהיה איתו, אם אנחנו נבטח בו, עם כל מאבנו, עם כל כיסופנו אליו, אנחנו מוגנים. כל מה שיבוא לעולם, כל המציאות הנוראה שהולכת לבוא לעולם, זה לא ידבר אלינו, זה לא יזיז לנו. אנחנו לא נרעש ולא נרגש ולא נתבהל ולא נפחד. בניי, מה אתם מתיירים? כל מה שעשיתי לא עשיתי אל בשבילכם, אומר הקדוש ברוך הוא. ואת זה צריך לקחת בחשבון. אני זוכר שסיימתי בשיחה הקודמת, סיפרתי על השמע ישראל שדיברתי, ששמעתי עם יצחק שמיר בבית הכנסת הגדול. שמע ישראל. ‫למנון החיים. ‫והזכרתי שאת השמע ישראל הזה צעקתי, ‫גם כשלא הייתי ברוך השם ‫בעולם של תורה, בלי זקן, בלי כיפה, בלי ציצית. ‫לא ידעתי כלום, אבל צעקתי את זה פעמיים. ‫צעקתי את זה בשדה מוקשים ‫שהוצאתי דורון, חבר, ‫נכנס לשדה מוקשים, ‫וזה סיפור בפני עצמו ‫שנספר אותו בהמשך.
אם ירצה השם, במהלך השיחות שלנו, וצעקתי שמע ישראל בצניחה שצנחתי, והיה לי תקלה שנקראת מפגעת צונחים נוראה, צניחת לילה, שאי אפשר לסעוד אותה, וכשאני שועט 1,200 רגל כלפי מטה, בלי מצנחים, אני ועוד צנחן, ואני צועק שמע ישראל. וכששמעתי את השמע ישראל הזה בבית הכנסת, הזכרתי. יצחק שמיר יושב לידי. כשחזרנו הביתה, שאלתי אותו ככה בדרך שאנחנו הולכים לבלפור. אני שאלתי, יצחק, שמעת? הוא אומר לי, מה? אמרתי, שמע ישראל. הוא אומר, כן, אני אמרתי. ישבתי עדך ולא שמעתי שאמרת. ואמרתי בשקט. עשרה ימים לאחר מכן הייתי בחווה של אריק שרון. חווה של אריק שרון, ציבור יקר למי שמכיר, זה צפון הנגב. מרחבים יפהפיים, אדירים, במיוחד בתקופה הזו אחרי הגשמים, של פריחה יפהפייה, עצי שקמה מרהיבים. עמוס בולס שקמים, עמוס הנביא היה בולס שקמים, זה עץ כזה כמו שיש לו פירות כמו של תאנים. ויש לו חווה גדולה, יש לו את הטירה בתוך החווה ואת כל המרחב המוגן שמסביב עם הגדרות והמצלמות וכדומה. אני עבד איתו בתקופה שהוא עוד לא היה ראש ממשלה. הוא היה שר מסחר ותעשייה. בתקופה הזו אני עבד איתו, כשתשמ"ד, חמש שנים בערך, שראש הממשלה היה אז יצחק שמיר, שמעון פרס, חיים הרצוג היה נשיא, אריק שרון, רבין היה שר ביטחון, ומנחם בגין קצת, כשהוא כבר נכנס הביתה והסתגר, עד שהיו בחירות והייתה רוצה בין שמיר לפרס. זה פחות או יותר הייתה תקופה. וגם אלה האישים פחות או יותר ששמרנו עליהם. הגעתי לחווה, לקחתי טלית משכן. יש, תודה, יישר כוח. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הגעתי לחווה, מחילה. וזה היה יום כיפור, יום כיפור, צמתי, יום כיפור צמתי. ובשלב מסוים יצאתי לשדה, יצאתי למרחבים, יצאתי לעצי השקמה, לגאיות שם, לבטרונות, לעבדיות. ואני רוצה שתבינו, תחילה, אני רוצה שתבינו שקשר בין מאובטח למאבטח הוא כזה שאתה לא יכול לעזוב את המאובטח ככה, אתה צריך להיות נגיש אליו, זאת אומרת הקשר הוא נגיש בצורה כזו שאם הוא זקוק לך אתה מיד אצלו, או שאם אתה זקוק לו להנחיה ביטחונית כלשהי אתה מיד אצלו. כמובן שתן לו את המרחב האישי שלו ואת הפרטיות שלו, תחשוב פעמיים אם אתה לא צריך, אל תפריע לו, אבל אם אתה זקוק לו מיד אתה אצלו. זה נגישות מיידית, גם הממשק, החיבור הוא כזה שאפילו אתה נוסע לבית מלון בחוץ לארץ, אז הוא ישן בחדר שלו ואתה ישן בחדר ליד, בחדר, ויש דלת מחברת בינך לבינו, אין דבר כזה שאתה צריך לפעול עם המסדרון, לעשות עיכוב ולהיכנס למה, אין דבר כזה. אתה מופקד על חייו. אתה מנחה כל הנחיה ביטחונית הכי רגישה שתהיה בקשר אליו, והוא צריך להיות צייתן, והוא יקבל את ההנחיות האלה. זה מערכת אמון והבנה שכל מה שאתה מטיל עליו זה ודאי לטובתו, ולא מתוך גחמה או איזושהי המצאה שלך. אני יוצא לשדה השקמה, אני יוצא לשדות, מסתובב עם טלית כבר. ציבור יקר, זה היה שעת הנעילה. מי ידע בכלל שיש תפילת נעילה? מי ידע בכלל שיש תפילות? ראיתי אנשים אוכלים בבית הכנסת. שחרית בבוקר הולכים, מי ידע מה זה ערבית? מי ידע מעריב? מעריב זה היה עיתון אצלנו. לא מבינים שום דבר, מנחה, מה זה הדברים האלה? לצערנו רב, לא לימדו אותנו, אני רק מזכיר צדיקים שאני נולדתי בארץ ישראל, מפחיד. מי לימד אותי על אברהם אבינו? מי לימד אותי על שמע ישראל? אז הקדוש ברוך הוא זיכה אותי, כנראה זכות אבות, שהתעוררתי וחזרתי אל מעיין החיים, אל באר החיים, אל תורת החיים, או אל כל צמא למים, ואין מים אלא תורה. אז הקדוש ברוך הוא גרם לי להתעורר ולעזוב את השבק לכבוד השבת, ומשומר ראש לשומר מצוות, ומאיש ביטחון לביטחון בהשם, כי אין עוד בלעדו, והביטחון היחידי שיכול להיות ליהודי זה בקדוש ברוך הוא, תעשה השתדלות, בסדר גמור, אבל מי שנותן
מי שנותן ביטחון, מי שנותן הצלחה זה בורא עולם, כי אני אומר לכם ואני מודיע לכם בדידי עובדה כפסע מול המוות כמה פעמים, ובין הצלחה מסחררת ומסגשגת ומרשימה ונפלאה לבין כישלון צורב, מחפיר ומבזה בכל מבצע כזה או אחר, זה על פי שנייה. ואתה לפעמים נכנס למציאות של בלטם בלתי צפוי ואתה צריך לקבל החלטות בשטח. וזה דברים שלא תוכננו מראש, אתה יכול להגיד, התכוננתי. ומי יודע, וכל מי שמתעסק בדברים האלה יודע כמה זה יכול לקרות בכל מבצע וכל דבר שלא יהיה. ואם הקדוש ברוך הוא נותן לך בשנייה, בעל פי שניית המחשבה, מה לעשות, לפנות ימינה במקום שמאלה, כי הפנייה ימינה עזרה לך מאוד, והצילה אותך ואת החברים שלך, ואם היית פונה שמאלה בסימולציה שעשית אחר כך, לא היה נשאר אף אחד. אין עוד מלבדו. כמה אירועים, כמה מקרים. אולי בהמשך, אם יהיה זמן, נספר לכם על הכור האטומי בעיראק. מי עמד אחרי כל המבצע האדיר הזה, שהיה הצלחה כבירה מבחינה אווירית, מבחינה מבצעית, לא מזלזלים בכלל, אבל מי נתן את הכוח של ההצלחה הזו? כן, אתם צודקים. מי שהתקשר ליחיאל קדישאי, שהיה המזכיר של מנחם בגין, הכרתי אותו אישית במשרד ראש הממשלה, אחרי שמנחם בגין נכנס למשרד ראש הממשלה, ליחיאל היה שם חדר, והוא היה, לא עשה שם הרבה, אבל היינו איתו בקשר, אפשר הבטחה במיוחד. זה היה חדר שהיינו יכולים להיכנס ולשתות שם הרבה שתות, והיה כיבוד, אז היה, נשארנו בקשר טוב איתו, מיכאל. והוא אדמור מיללוב, רבי משה מרדכי בידרמן, מתקשר ליחיאל קדישאי, המזכיר שלו של האדמור. האדמור ביקש למסור למנחם בגין שהכל יהיה בסדר, לא לדאוג. וכך היה. ואחרי שחזרו ועשו את המבצע, שאני אספר בהמשך אם יהיה זמן, את הפן המבצעי שלו, איזה ניסי ניסים היו שם. והטייסים מדהים איזה ניסי ניסים היו שם, שאי אפשר להבין ותאר אלמו הבטחה של גדול כזה, של האדמור, להגיד לראש הממשלה, מנחם בגין הכל יהיה בסדר, מנחם לא ישן, לא ישן חצי שנה מנחם בגין. ועליזה שואל את המאבטחים, תגידו מה קורה לו? ואנחנו לא יכולים לתת תשובה, כי גם אנחנו לא יודעים. מה הוא יגיד לה, אני הולך להפגיז את הכור האטומי של סדאם חוסיין, הקצב הזה מבגדד? זה מה שאני יכול, מה אני יכול, לא סיפר לאף אחד, הוא לא דיבר. היום יש לנו סגנון אחר שמדברים על הגרעין של איראן, ועל הפיסטוק של יוון, ועל הקשר של תימן, ועל חילבה של, לא יודע מה, רק מדברים, מדברים, זה היה סגנון אחר, לא דיברו, לא דיברו, לא דיברו. לא דיברו, לא הזכירו את המילה אני ואני ואני ואני. היה אמונה בקדוש ברוך הוא. והאדמור מיללוב אומר ליחיאל כדי שתמסור למה, יחיאל מספר שהוא העביר את ההודעה לקונית ככה בלי להבין מה צריך להעביר, הוא לא יודע על מה מדובר. מנחם התקשר האדמור ואמר שהכל יהיה בסדר. הוא סיפר שהוא ראה איזה חיוך נסוך על פנה, מה שהוא לא ראה הרבה זמן אחרי שהוא אמר את מה שהוא אמר, הוא לא קישר והוא לא הבין, אז כך זה היה. אחרי שהמבצע נגמר, מספרים שהאדמור קיבל ייסורים מיד יום למחרת, יום חג השבועות. קיבל האדמור ייסורים כאלה שהרופאים שטיפלו בו אמרו שאם את הייסורים האלה היו שמים על 40 בחורים חסונים הם היו מתפרקים מיד. שאלו אותו את המלאך, למה אתה לא כואב? למה אתה לא כואב? למה אתה לא כואב? למה אתה לא צועק? זה ייסורים שאפשר לתאר אותם. והוא שותק. הקרובים הבינו שהוא מקבל ייסורים על הדור. היום אנחנו מבקרים שהוא קיבל סורים שחלילה לא ייפול טייס אחד בעיראק. ואחרי תקופה קצרה הלך לבית עולמו. לפני שהוא אמר על השמה שלו, אתה חושב שאני מלאך, אתה חושב שאני לא סובל, לא קשה לי, אבל אני מאמין שעוד רגע אחד יבוא המשיח, עוד דקה יבוא המשיח. אני מחכה לו, אני נחשף לו. אז אם הוא יבוא עוד דקה, וברור לי שיבוא עוד דקה, אז דקה אחת יסורים אני יכול לסבול. טוב, עברה דקה, ומשיח לא הגיע לצערנו הרב. אז מה קרה? הדקה שעברה נעלמה כבר. אז עוד דקה שתבוא, הוא צריך להגיע. אז בדקה הזו, וככה מדקה לדקה, לדקה, מדקה לדקה. עוד דקה אני יכול לסבול יסורים. ותוך זמן קצר הוא עזב את העולם. והוא היה כפרה על הדור. האדמור מיללוב, רבי משה
מרדכי בדיוון, זכר צדיק לברכה. הוא הבטיח שהמבצע הזה יעבור בהצלחה. אתם יודעים מה זה כשמנחם בגין מספר כשהוא הסתובב בירושלים, אנחנו הסתובבנו איתו, האבטחים הסתובבו, היה עושה, גם יצחק שמיר היה עושה קצת טיולים ככה בירושלים, יורד ברחוב עזה, עוזב את בלפור, ואנחנו איתו. אז היום כבר אי אפשר, היום זה לא, היום זה מבצר שם, זה כל בלפור זה מבצר היום, מבחינה, מכל הבחינות, אני לא יודע. אבל זה לא מה שהיה פעם, אבל היינו מסתובבים איתו. והוא ראה עגלות של תינוקות שמושכות אמהות, והוא אמר שבמשמרת שלו זה לא יקרה, לא תהיה עוד שואה לעם ישראל, לא יזרקו אטום על עם ישראל. ולכן הוא עשה את מה שעשה ושלח את המטוסים. עכשיו, לשלוח את המטוסים האלה לצדיקים, זה בזמנות אחרת, אולי בהמשך השידור הזה נסביר מה עברו הטייסים, מה עברו המטוסים, מה עברו המתכננים של המבצע הזה. תשאלו את אבי המסלע, אלוף משנה אבי המסלע, תשאלו את סגן אלוף זאב ואז, מפקד מבצע, הטייסת שם. מה עשו הטייסים? אחד מהם היה אילן רמון, נכון, שהם זוכרים אותו עם הסיפור של, עם הסיפור של הקולומביה, זכרונו לברכה. מה הם עברו? אתם יודעים מה, אם כבר הצלחנו לספר, שתבינו איזה גיבוי נותן גדול, איזה ניגוי נותן התורה לדברים האלה, ושאנחנו חושבים כוחי ועוצם ידי עושים את החיל הזה, מול כנסת ישראל יש מנורה של שבעה קנים. מנורה עשויה מברונזה, עשויה מנחושת, אני לא יודע ממה היא עשויה. והיא מול כנסת ישראל. היא צוות איזשהו פסל הולנדי או בריטי, אני לא זוכר. לקחו את הסמל הזה של שבעת הקנים והפכו לו לסמל של המדינה. כן, תפתחו תעודת זהות, תראו. מה כתוב שם בקן התחתון? מה כתוב באמצע השדרה של המנורה? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוך הוא השם צבאות. תעברו שם, תסתכלו, מול הכנסת של כוחי ועוצם ידי. לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוך הוא השם, השם צבאות. אז שקדוש נותן גיבוי לדבר הזה, אז טייסים יכולים לצאת. הסיפור הזה הוא מדהים. אני עוד לא עזבתי את החווה של אריק שרון. הסיפור הזה הוא מדהים, צדיקים. כמה שעות היה צריך לתכנן, כמה ימים, לתכנן את מזג האוויר, לתכנן... אז לא היו לוויינים שנתנו, היינו צריכים לבקש טובות מכל מיני מקומות. כשאתה מבקש טובה על דבר כזה, מיד מבינים מה אתה צריך לעשות. אז המודיעין היה מודיעין חלקי. וכדי לפוצץ את הכור האטומי הזה, היה צריך לקחת בחשבון שיש שם מדענים צרפתים. אז בחרו ביום ראשון בשבוע, כי זה היום הזה שלהם, יום מנוחה שלהם. אי אפשר להגיד יום שבת, כי שבת יש רק לישראל. אז זה יום מנוחה שלהם. אז החליט שיום ראשון בשבוע זה יהיה היום. איזה יום? נדחה כמה וכמה פעמים. הטייסים ישבו בקוקפיט, בתא הטייס. היו כבר, והמנועים כבר מחוממים, והפצצות נמצאים על הגחונים. ועוצרים אותם ואומרים שנדחה כי מישהו הדליף, אולי לא הדליף. לא רצו לסכן אותם. וכשהגיע המועד, צדיקים צריך להבין, התכנון היה צריך לדעת מה עם הפצצות, ואיזה פצצות, ואיזה מרומים, ואיזה אשיה. כי כשיורד מטוס הוא מוריד את הפצצה על הכיפה. בת הקור, ולי יצא כמה פעמים להיות בליבות האלה בפנים, יצא לי, זאת אומרת, יצא לי להיות, טוב, אולי יש לנו מפעלי טקסטיל בכל מיני מקומות בארץ, כמו בדימונה, מפעל טקסטיל כזה. בקיצור, ציבור יקר, עם קדושים, כדי להוריד פצצה כזו על הכיפה, אז צריך שהפצצה תבקיע את הכיפה, אבל לא תתפוצץ, תתכנס פנימה, ושם בליבה, בתוך הכור עצמו, היא תתפוצץ ותעשה את הארז. צריך לכוון את המרומים בהתאם. היה פעם שכשכבר הטייסים היו כבר ממש על המסלול, עצרו אותם, החזירו אותם, וכשפרקו את הפצצות מהכנפיים של המטוסים, גילו שהמרומים לא כוונו נכון. ולמעשה לא יוכלו לעשות את ה... אפקט שהיו צריכים לעשות. חסד השם. חסד השם. הטייסים צריכים להבין. הייתם צריכים לטוס 960 קילומטר לכל כיוון. אין מטוס שיעשה את זה. אין מטוס שיעשה את זה. לא פנטום ולא סקייק. זה מה שהיה לנו. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה הפיכה באיראן. השח ירד, האייתולה עלה, וארבעה מטוסים, F-16, שמסוגלים לעשות את ה... מרחק הזה, את הטווח הזה, נמצאים בארצות הברית מוכנים, היו צריכים להעביר אותם לאיראן.
עכשיו יש... יש אייתולה, שורפים דגל שגרירות ארצות הברית בישראל, אז נעצרו הקשרים. וכשבגין שומע את זה, הוא מבקש, הוא טס לג'ימי קרטר, מבקש בנשיא ארצות הברית, תן לי ארבעה מטוסים, כי זה מה שמבקש חיל האוויר. וגם המטוסים על זה עשו כיוון אחד. אז תכניס לכנפיים מכלי דלק נוספים לכיוון הבא. כלומר, יטוסו לכיוון אחד עם מכלי הדלק, הנתיקים, הרזרבים, ובחזרה יחזרו עם הדלק של המטוס. אבל היצרן אומר 360 קילומטר, ומדובר ב-360 קילומטר, המסלול הכי קצר שיש. הטייסים אמרו עלינו, אנחנו נרים גובה ונדאל מסלול הנחיתה בלי דלק. זה יהיה בסדר, נסתדר. עכשיו, בכל כנף שמו פצצה של טונה, פצצה, שני טון. היו 8 מטוסים. לפני שבתכנון ולפני שאימרו, שואל סגן המטכ"ל, יקותיאל אדם היה. אומר, אתם אמרתם שעם 4 מטוסים, מ-8 פצצות אפשר לגמור את הכור, לחסל אותו. בשביל מה אני צריך לשלוח 8 מטוסים? למה לסכן עוד 4 מטוסים ו-4 טייסים? אז אמרו לו שלא כולם יחזרו. זו התשובה הייתה. לא כולם יחזרו. אז אנחנו לא רוצים לקחת סיכון. אם נשלח 4 ו-2 לא יחזרו, 2 לא יעשו את העבודה. אז אנחנו שולחים על דעת שלא כולם יחזרו. הרמטכ"ל אז, רפאל איתן, כשהוא נותן לטייסים לפני שהם עולים לקוקפיט תמרים, הוא לא אומר להם לברך, אבל תן תמרים, הוא אומר להם תאכלו. הוא אומר, אנחנו טסים עכשיו לעיראק, הוא אומר, תאכלו, תתאמו, תזכו בטעם התמר, כי זה מה שתאכלו בשבע העיראקי, זה מה שהוא אומר להם. הטייסים הולכים, עולים לתא הטייס, האדמו"ר משה, רבי משה מרדכי בידרמן הבטיח שהכל יהיה בסדר. הוא שילם בחייו על זה. הוא מתקשר למנחם בגין ואומר שהכל יהיה בסדר, אני נותן את הגיבוי הרוחני לדברים. כמה עם ישראל צריך לדעת שאין עוד מלבדו, אין בורא, לסמוך על בורא עולם, תעשה השתדלות, אבל לסמוך על בורא עולם. אתה רוצה להביא חיסונים? תגיד לא אני, תגיד בורא עולם, אתה שליח. אתה הבאת את זה, אנחנו נחזור בתשובה עוד לפני החיסונים, אנחנו רוצים אותך. בלי אני ואני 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 ואני, די, מספיק עם האני הזה. מי אתה בכלל? מי בכלל אתם? יש בורא עולם, אני זה עין. כתבתי לבנימין נתניהו לפני 25 שנים, ב-1997 למניינם, תשנ"ז, כתבתי לו מכתב מהשומר לראש, משומר הראש אל הראש, אל ראש הממשלה, כתבתי לו מכתב. איזה מכתב מצמרר כתבתי לו. אפשר למצוא את זה, זה מופיע בכל מיני זה. כתבתי לו מהשומר לראש, שמרתי, הבטחתי שומרי ראש, אני יודע, מבין מה זה הבטחה. אם לא יהיה ביטחון בקדוש ברוך הוא, אין מה לדבר. אמרתי לו, תהיה מלחמה נוראה עם איראן. לפני 25 שנה כתבתי לו את זה. תהיה מלחמה נוראה עם איראן. יש לך תפקיד עצום, תחזיר את עם ישראל בתשובה. תכין אותנו לקראת הגאולה. לדבר על עם ישראל אמונה, יש בך את זה, כדאי לך. אתה תיכנס להיסטוריה. אנחנו עסוקים. מה אנחנו עסוקים? כל היום בבחירות, בבחירות, בבחירות. אמרתי לחבר'ה שלי בכולל, עוד לפני הבחירות הראשונות, אין, לא יהיה יותר ממשלה. זהו, נתניהו האחרון, כתבתי לו את זה במכתב, אתה האחרון עד משיח, נגמר הסיפור. כתבתי לו את זה לפני 25 שנה. זה כתוב, אני אראה לכם את המכתב. אתה האחרון. אחריך כבר משיח. אבל השאלה, איך יגיע משיח? איזה מלחמה נוראה הולכת להיות עוד מעט? הולכת להיות מלחמה נוראה, צדיקים, תשכחו, העולם לא יחזור יותר למה שהוא היה. הקורונה שיתקה את העולם שנה שלמה, בלגן שלם. מי האמין שככה יראה עולם? וזו תקופה כל כך קצרה. וזה רק ההתחלה. ואני לא אומר את זה להפחיד אתכם חלילה, אבל זו המציאות. אני דיברתי על זה כבר 25 שנה בשידורים שלי בהרצאות שלי. זה מופיע, זה מוקלט, אתם יכולים לשמוע את זה. הגאולה הקרובה, עם ישראל צריכים להכין את עצמנו. אז האדמו"ר מיללוב אומר, אני לוקח חסות, הכל יהיה בסדר. והטייסים, כשממריאים צדיקים, פתאום יש סופה של חול. אז הם צריכים לנתק את הכיוון, הם צריכים לשנות את הכיוון. ואז זאב רז יורד דרומה ונכנס מזרחה, למי שמכיר את המפה, כי כדי לטוס לעיראק צריך לטוס מזרחה, הוא עושה איגוף ומעל עקבה הוא נכנס מזרחה דרך ירדן לעיראק.
המבצע הזה נשמר בסוד כזה שהוא נדחה כמה פעמים בגלל שהיה איזשהו ספק שר לשעבר כזה או אחר כמו עזר ויצמן וכדומה שאולי ידע משהו ואולי ידליף, אולי ידבר. אז למה? כי מידור שאף אחד לא ידע. מתחת לתוואי טיסה שלהם שהשתנה בעקבות הסופה שהייתה, הייתה שם יכטה בנמל עקבה, יכטה מלכותית. בתוך היכטה היה אדם שקראו לו חוסיין אבן טלאלה האשמי. מכירי את השם הזה? חוסיין אבן טלאלה האשמי. אני יצא לי להסתובב איתו כמה פעמים, לא יכול לספר במה ואיך. נכון? אתם מבינים. מלך ירדן, חוסיין. הוא גם טייס, הוא מרים את הראש לשמיים, והוא רואה 8 מטוסים ועוד 4 מטוסים שליוו את השמונה האלה, לפחות בתחילת הדרך, חוצים את מפרץ עקבה, נכנסים לתוך השטח האווירי שלו, למדינה שלו, מזרחה. נו, אני שואל אתכם, צריך עוד מודיעין בשביל זה? הוא מיד מרים את הטלפון לרמטכ"ל שלו ואומר לו, תשמע, מטוסי פנטום וסקיוק ישראלים טסים מזרחה, אני לא חושב שהם באים לתקוף אותנו, אבל תודיע לעיראק ולסעודיה, יכול להיות שלכיוון הזה הם טסים. עוד לא חצו את הגבול, מפרץ עקבה, אלעד, כבר מודיע מלך חוסיין לרמטכ"ל שלו בירדן, תודיע לעיראק שמטוסי ישראל בדרך. אתם מבינים מה המשמעות של זה? סדאם חוסיין שומע דבר כזה, מרים את כל החיל האוויר שלו, את כל הנ"מ שלו, על כל מטוס ומטוס, 100 מטוסים, מי יכול לעמוד בזה? אגב, אמרתי 8 מטוסים, כן, היה בהתחלה 4, ואחר כך ייצאו עוד 4, והביאו אותם לישראל, אז ככה היו 8 F-16 שיכלו לעשות את המסלול. המחלי דלק הנתיקים נתנו כיוון אחד למזרח, לכיוון עיראק. בחזרה טסו עם הדלק של המטוס. אבל יש בעיה, כדי להפציץ, זה, המחלים האלה גורמים לסטייה ביכולת האווירונטיקה של המטוס. אז צריך לנתק את המחלים לפני ההפצצה. אבל היצרן אומר שבשום פנים ואופן לא להעיז לנתק את המחל דלק שהפצצה נמצאת בכנפיים, בגחון. זה נורא ואיום. אם יהיה חיכוך הכי קטן, המטוס מתפוצץ באוויר. הטייסים לקחו את הסיכון הזה וזרקו את נתיקי את המחלים באחד המדבריות שם בדרך, עם זה שהיו להם פצצות. עכשיו, היו צריכים להתגבר על רדאר, על מקאמי, מגלה כיוון ומקום של ירדן בצפון, של עיראק במזרח ושל ערב הסעודית בדרום, זה היה המסלול. לסעודיה היה מטוס שנקרא אוואקס. אוואקס זה מטוס שאתה מרים אותו באוויר ויש לו צלחת על הגג שלו כמו איזה פיתה גדולה, זה מקם, 24 שעות ביממה. הם גילו את המטוסים. אבל אמרו שהמטוסים היו צבועים בחיל האוויר הירדני, שטויות. ולכן הם חשבו מטוסים ירדניים ולא התחשבו, לא התחשבו בהם בכלל. ערב הסעודית, עוד לפני השלום המזויף עם דובאי ועם אירויות וכדומה, אין שלום עד שיבוא אליהו ויצעק בא שלום, תבינו את זה. עשיתם שלום עם אוסלו, אתם רואים מה קרה. בקיצור, צדיקים, וכשמישהו אמר שהשלום הזה עם אוסלו הוא היסטורי, אני צעקתי היסטרי. אבל מי שמע לי? בקיצור, הטייסים טסים. הטייסים טסים כדי לפגוע בכור האטומי שסדאם חוסיין רצה לייצר בו פצצת אטום ולזרוק אותה על ארץ ישראל, על מדינת ישראל, על תושבי ישראל. זה הכוונה שלו הייתה. הקדוש הוא חושב אחרת, הקדוש הוא מגן על בניו. אז הטייסים הזה טסו והתגברו גם על המקם, הם טסו במרחק בגובה של 50 מטר מהקרקע. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? אתם יודעים מה זה בשביל טייס במהירות של 900 קילומטר בשעה, בערך 750 קילומטר בשעה? מה זה 50, 60, 100 מטר מעל הקרקע? זה פשוט העיניים, והם סיפרו שהיו מרימים את העיניים כלפי מעלה כדי להרגיע אותם, הרגישו שמשהו מגן עליהם. טייסים סיפרו את זה. האדמור נתן
גיבוי, צדיק גוזר, הקדוש הוא מקיים. וכשהגיעו לנהר הפרת וגילו את נהר הפרת, אז התחילו להרים את גובה, עשו יעף, וכל טייס הוריד שתי פצצות על הכור האטומי. הפצצות האלה ירדו בגובה עצום, וככל שהן יורדות, הן מכפילות את העוצמה שלהן, ואת הכוח שלהן, ואת הארץ שלהן, וחודרות פנימה, עושים את הארץ, וחוזרים חזרה לארץ. צדיקים. איפה ההודעה של רמטכ"ל צבא ירדן נעלמה? למי הוא הודיע? סדאם חוסיין היה אז בגבול עם איראן, שהיו שם מלחמות ביניהם. לא נורא, טיל אחד על המטוסים. לא עלה מטוס עיראקי אחד לנסות לשבש את ההתקפה הזו. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה לא בגדר נס, זה בגדר על טבע. על טבע, כי האדמו"ר אמר, הכל יהיה בסדר, והוא לקח איסורים על הדור. הוא לקח איסורים על הטייסים. אתם יודעים מה המשמעות שחלילה טייס אחד נופל בשבי העיראקי? מה המשמעות של זה? בכל העולם רואים, מראים את האיסורים שלו בשידור ישיר. אני לא רוצה להסביר מה יכול לקרות ואיזה דברים עושים לו. חלילה, חס ושלום. הטייסים חוזרים חזרה, והכור מושמד. הטייסים לא מדווחים על תקלה אחת שהייתה בדרך. זה מטוסים יחסית חדשים, וצריך לדווח על כל מיני תקלות. הם לא מדווחים, אבל כשאיך שהם נוחתים בשדה התעופה בנגב, והם ממריאים חזרה לשדה התעופה בצפון, על שמי הארץ, מתחת אדמת הארץ, בתוך השטח הטריטוריאלי שלנו, הם מדווחים על 22 תקלות, מהנגב עד רמת דוד בצפון. 22 תקלות הם מדווחים. ובדרך לאיראן בחזרה, שום תקלה הם לא מדווחים. למה? כי אדמו"ר נתן חסות. מבצע אדיר שאי אפשר לתאר גם מבחינה צבאית. ממש תענוג. אבל מי נתן את הגיבוי? אתם יודעים מה? אם מטוס אחד היה עולה, אם טיל אחד היה נורא. אם הרמטכ"ל הזה, הירדני, היה מודיע לרמטכ"ל העיראקי, תשמע, 8 מטוסים בדרך אליך, תתכונן. איזה שואה הייתה יכולה לצאת מזה? איזה כישרון צורב? איך היינו נראים, השם ירחם ויציל? עם כור אטומי ועם טייסים שבויים, אם בכלל. צריך לזכור שיש לנו אבא שמיים ששומר עלינו ושמר עלינו וישמור עלינו, וצריכים ללכת, לחזור אליו. אנחנו עוסקים בכל מיני דברים, 3, 4, 5 מערכות בחירות, מן, די, מספיק עם זה, מספיק עם המפלגות והפלגנות, בואו נחזור לאבא. עם ישראל היה מאוחד, זה הכוח שלו, בואו נתאחד. נעזוב את כל זה, נחזור לתורת ישראל, עם קדושים, תבינו, אל תהיו מטומטמים, סליחה על המילה. אל תהיו טיפשים. אתם רואים מה קורה בעולם, צריך להיות עיוור לא לראות מה קורה פה. מדבר לכם אדם שהיה קצין בצבא, עשה, יודע, מבין מה זה מלחמה. אם הקדוש הוא לא ישמור, שב שקד שומר. שמע ראש הממשלה, מדינת ישראל נתנה לי ראש ממשלה ביד. ואני אומר לכם, אם שחלילה ייגזר, חס ושלא יהיה, לא יעזור שום שומר ראש. בואו נחזור אליו. בואו נעמול. לא נמעל. יש עוד זמן, לא נשאר עוד הרבה זמן, השערים נסגרים. הקדוש הולך להביא טלטלה לעולם. את כל זה לא ידעתי, אבל יצאתי לחווה עם טלית שלקחתי עם שרן שלי ברמת גן. שם באווירה הנפלאה הזו שהייתה צמתי, אני לא ידעתי שאריק שרון רואה אותי מהמרפסת שם, כשאני עומד ומדבר עם בורא עולם בשרפי צדדית של ערגה וכיסופים שאי אפשר להסביר אותם. גם בחווה, בטבע, כבשים שם בצד. בורא עולם, אני יודע שאתה קיים, אני יודע שאתה קיים. אין דבר כזה שלא קיים. הצלת אותי כפסע מבעד כמה פעמים. קיבלתי ממך חיים. אני רוצה לחזור בתשובה, אני לא יודע איך אמרתי לו. דיברתי איתו ככה. השמש עמדה לשקוע, כבר ראו את השמש ככה עומד לשקוע, השמיים אדומים. לא ידעתי להגיד מה רבו מעשיך השם, כולם איך מעשיתך, כי ראה שמיך, מעשה אצבעותיך, ירח כוכבים אשר כוננת, השמיים מספרים כבוד כל. ומעשה אדם מרגיל הרקיע, תראו איזה עולם ברא לנו הקדוש ברוך הוא.
ברא עולם יפה, ותראו כמה רוע, כמה אכזריות, כמה פצצות, כמה שמד, כמה מלחמות, כמה הרג. בשביל זה ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. יכול להיות. אנחנו ביקשנו שכונות רבים. כמה כלי נשק יש בעולם. בשביל מה צריך את כל זה? עוד מעט כל זה למלחמת גוג ומגוג. וכל תפקידה של גוג ומגוג זה שיתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא. הוא יעשה את המלחמה. אנחנו כבר לא יהיה לנו כוח, כי כל העולם יבוא עלינו. לא יהיה לנו כוח, לא יהיה לנו דלק, לא יהיה מטוסים, לא כלום. איראן תביא את כל העולם עלינו. ואנחנו מתגרים בה עכשיו. בשביל מה? עזבו אותה, תנו לקדוש ברוך הוא לטפל בה. לא, מתגרים בה. איראן תביא את כל העולם נגדנו. ולמה? כי כורש נתן, כורש, היינו עכשיו לא לפני הרבה זמן, היינו עכשיו בפורים, כורש נתן אישור לבנות את בית המקדש. אז על זה צריכים לתת שכר. כן, כורש היה, כורש היה, אגב, כורש זה בפרסית כלב חוץ מכבודכם. זה שלו. הוא נזרק למדבר, הסבא שלו זרק אותו למדבר. והייתה שם כלבה שטיפלה בו, הניקה אותו ושמרה עליו. הוא כותב את זה בנחמיה, והשגל יושבת לידו. מה זה שגל? כלבתה. הוא עשה לה חסד אחרי שהוא גדל והרג את סבא שלו, ומלך. אז הוא הושיב אותה אצלו בארמון. ואת בלשצר הרג, לא הוא הרג, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אם תן לי את בלשצר, אם תן לי את הראש שלו, אני אתן לך בית מקדש. ומי הוריד לו את הראש לבלשצר? נחזור של נבוכדנצר, אבא של ושתי. השומר ראש שלו, הוריד לו את הראש והביא את הראש לקורש. אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני בונה לך את בית המקדש. והוא נתן נורא שכל מי שרוצה לעלות לארץ ישראל לבנות בית המקדש, אחרי 70 שנה הנביא אמר, אז זה צריך להתקיים, להתקיים בצורה כזו, הקדוש ברוך הוא מגדל ככה. ויותר מזה, כל יהודי שירצה לעלות ולא אין כסף, שהשכנים הגויים יטפלו בזה, ויתנו לו אוצרות וכסף לעלות, וגם אני כורש אתן עזרה. וכך היה. וכשהלך אחשוורוש, כורש מת. כורש מת, אין אחשוורוש, מי ירוש אותו, לא היו לו ילדים. אז הודיעו שמישהו העשיר הכי גדול בממלכה, הוא ירש את כורש, הוא יהיה המלך. מי זה? אחשוורוש. אחשוורוש, עם כלי הכסף שלו, ועיקר מלכותו, היו לו 1,080 אוצרות. לכן הוא עשה משתה של 180 יום, חצי שנה השבית את המדינה. בכל יום הוציא 6 אוצרות, לכן 180 שנה, 180 כפול 180 יום, 180 כפול 6, 1,080 אוצרות, הוא מצא את האוצר שמוכנדצר מצא מהאוצרות של יוסף הצדיק במצרים. מוכנדצר הצטיר את זה, כי הוא לא רצה שהבן שלו ייקח את זה, והוא אחרי השבועות מצא את זה, נהיה עשיר גדול. רק כשהוא קבל איזה גושפנטה של מלכות, לקח את ושתי, הבת של בלשצר, נכד מוכנדצר, מלכה מזרע של מלכים, והפך אותה לאשתו, עכשיו הוא גם מלך, הוא גם עשיר וגם מלך, לכן הוא עושה משתה. אז כורש נתן אישור, מה זה ויהי בימי אחשוורוש? וי, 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 כל ויהי לשון צר. למה? כי הוא, אחשוורוש, ביטל את בניין בית המקדש. ושתי אמרה לו, בשביל מה? האבות שלי הרסו. אתה הולך לתת אישור לבנות? כורש נתן ואתה נותן לזה אישור? אז הוא התייעץ עם כל אלה שובים, כל היועצים האלה, ממוכן, וכל, ומרס, ומרסנה, ואדמתה, וכל אלה היושבים בראשונה. אמרו לו, כן, אז אל תבנה את בית המקדש, וגם ושתי לא מסכימה. אז הוא הפסיק, לכן וי, וי באחשוורוש, וי, וי, בית המקדש נפסק לבנות. אבל אנחנו עוד מעט הולכים לראות את בית המקדש של אשתי, ממש בקרוב, תתכוננו צדיקים. אחרי שהקדוש ברוך הוא ינקה את העולם מכל הזוהמה, ומכל הרוע, ומכל הגועל, ומכל התאוות האלה הנוראות שהן נגד קדושה ונגד רצון השם, ויקים את עם ישראל כעם קדוש, בך בחרתי להיות לעם סגולה מכל עם אשר הפנים על שבי האדמה. מה זה פרסומת של רשת ג'? זה כוח חיים זה. ואנחנו שייכים לזה. וזה כוח תמצית חיותנו. להיות שייכים לזה, להידבק בזה ולדבוק בקדוש ברוך הוא. אז אני נמצא שם בחווה של אריק צדיקים. ואני רואה את כל מה שאני רואה. לא יודע להגיד את כל מה שראיתי. אני רואה כוכבים מתחילים לנצנץ. כוכבים. כוכבים מתחילים לנצנץ. ככה כוכבים יוצאים. פעם היו רואים 6,000 כוכבים בעין רגילה. היום יש טלסקופים שאתה יכול לראות מיליארדים של כוכבים והכל מסודר בסדר מופתי, גלקסיות על גלקסיות על גלקסיות על גלקסיות, 100 ואלפים ומאות שנות אור שאי אפשר להסביר את זה במובנים של קילומטרים, והכל בשליטה של הקדוש ברוך הוא יחיד ומיוחד, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו שליט על כל העולמות כולם, על כל הגלקסיות כולם, הכל בשליטה והכל מסודר.
כנסת ישראל אומרת לקדוש ברוך הוא, ומסכת ברכות. ריבונו של עולם, שכחתני ועזבתני. שכחתני ועזבתני. אדם לוקח אישה שנייה, זוכר מעשיה של הראשונה. אתה שכחת אותי ועזבת אותי. אומר לקדוש ברוך הוא, אני עזבתי אותך? איך את יכולה להגיע כזה דבר כזה? נכון, כתוב, ואנוכי אסתר אסתר פניי בעת ההיא. חבר'ה, נגמר עידן אסתר הפנים. מאז הקורונה יש רק קירון פנים, יש רק הארת פנים, זהו, הארת פנים. אפילו ברוב שיש כל כך הרבה אור של מה שעושה הקדוש ברוך הוא, בעולם אנחנו צריכים לשים מסווה, לשים מסכה, כמו שמשה רבנו. ירד מהר סיני, מרוב שקרה נורו, שם מסווה, לא יכולים לראות אותו, נבהלו, ברחו. ורש"י אומר, תראו מה זה כוח החטא. עד אז, לפני חטא העגל, עם ישראל יכל לראות את אור השם. הקדוש ברוך הוא מדבר עם עם ישראל, לא קורה לנו שום דבר. לא נזעקים, לא מזדעזעים, לא חלים ולא נרעדים. ואחרי חטא העגל, משה רבנו יורד. משה רבנו, ילוד אישה, ילוד אישה יורד, ולא יכולים לראות את אור פניו. הוא צריך לשים מזווה כבר. לכן כל הקורונה הזה, צדיקים, כל הקורונה הזה, להעיר אותנו מהחטאים שלנו, מהעבירות שלנו, מעשים הפחות טובים שלנו, עם פחות החסד, מתוך לימוד התורה, מיותר לנסוע לדובאי, מיותר לנסוע להוואי, מיותר לנסוע לאירופה, ולעשות כל מיני ליל סדר בכל מיני יכטות, בערי הקרפטים, בכל מיני מטה מלון, עם שרויה ולא שרויה, ומה כלומר, מי צריך את כל זה, עם ישראל קדושי? מי צריך את כל זה? נחזור הביתה לחיק של המשפחה, לילדים. נהיה בתוך הקדושה, נצעק לבורא עולם, אנחנו אוהבים אותך, רוצים רק אותך. הקדוש ברוך הוא ישבית את הכל, לא נצטרך לפחד משום דבר. ונגמר כבר, נגמר כבר הסתר הפנים. די, אין יותר הסתר פנים. יש רק כאילו פנים, רק צריך לראות. ואיך אפשר לראות, תתקרב יותר, הקדוש ברוך הוא תראה. אומר לי חבר בשב"כ, אני לא רואה. אמרתי, למה שתראה? אין לך עיניים לראות, למה שתראה? הוא אומר, מה זאת אומרת? אמרתי, אם היה לך יראת שמיים, היית רואה. כשאין יראת שמיים, אז לא רואים. יראה, ראייה וראייה זה אותם אותיות, זה רק ניקוד אחר. כשיש יראה, יש ראייה. וכשיש ראייה, לא צריך ראייה, לא צריך הוכחה. הנה, רואים, לא צריך להוכיח. לא צריך להגיד תוכיח לי. יש חירת שיניים, אתה רואה. רב ששת, סגי נאור היה, והוא היה רואה הכל בלי עיניים. הגמרא מספרת. אולי אני אספר את זה בהזדמנות. זה היה קשור גם כן לביקור של קלינטון, שבא לפה לירושלים לפני... אז למדתי חברותא בקריית משה. סיפור בפני עצמו, בהזדמנות. והיה מסוג באוויר, אמר לי חברות המאז, אמרתי, כנראה שמישהו בא לפה. אז הוא אומר, כן, שמעתי שנשיא ארצות הברית. אמרתי, אז בוא, נרד שני מטר, נראה את הכניסה, אני אתן לך קצת הסברים על מה שקורה שם. בקיצור, זה היה הפוגה בהפסקה, במקום לאכול עשינו את זה. אז בורא עולם אומר לכנסת העין, אני שכחתי אותך ועזבתי אותך. 12 מזלות בראתי בעולמי, אומר הקדוש ברוך הוא. ובכל מזל בראתי 30 חי. ובכל חיל בראתי 30 קרטון, ובכל קרטון בראתי 30 רעטון, ובכל רעטון בראתי 30 גסטרה, ובכל גסטרה בראתי 365 אלף ריבו כוכבים. וכל זה בראתי בשבילך, כן בשבילך, בשביל הרב סגי, בשביל אילן, בשביל האישה החשובה עכשיו שיושבת עכשיו ומקשיבה לשידור הזה, ובשביל היהודי היקר הזה שמקשיב עכשיו לשידור הזה, בשביל איתן ויוסי ודוד ומשה, מבאר שבע, מאלעד, מאילת, מלוס אנג'לס, מקנדה, בשביל תרצה וחמדה ואהובה, ואפילו סתיו, אפילו סיוון, אפילו שימצאות בכל מקום בעולם, כי הבנתי שהשידור הזה מגיע לכל העולם, אני לא מבין שום דבר, אני לא יודע לרשום את השם שלי בטלפון. לא מבין, אני ראש של דור אחרון, של הדור הקודם. אני לא יודע לרשום את השם שלי בטלפון. אבל שמעתי שהשידור הזה מגיע לכל העולם. לכל מי ששומע אותי עכשיו, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא 12 עבודות, בכל מזל 30 חיל, 30 חיל, בכל חיל 30 רעטון, ובכל רעטון 30 קרטון, בכל קרטון 30 גסטר, ובכל גסטר 30 חיל של מוכבים, כל זה הוא ברא בשביל כל אחד ואחד מאיתנו, שנמצא בכל מקום בעולם עכשיו. אתם עשיתם חשבון כמה זה יוצא? אני לא עשיתי אז חשבון בחווה של אריק. אני הייתי כל כך בשרפי קודש להבין שהקדוש ברוך הוא רוצה שאני אחזור אליו, ועכשיו איך אני חוזר אליו, איך אני עוזב את השב"כ, על מי, עם מה אני מדבר, מי יכול לעזוב את השב"כ? על דבר כזה, לחזור בתשובה, מילא, תפתח חברת אבטחה, נעזור לך. ואריק את כל זה רואה במרפסת, ואני עם הגב אליו ולא שם לב. 12 כפול 30 כפול 30 כפול 30 כפול 30 כפול 30 כפול 365 אלף ריבו כוכבים, תעשו חשבון. אתם תקבלו 1.966046 משהו. 6-0, ואחר כך יש לכם 0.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 
והכל זה בשביל כל אחד ואחד מהיושבים פה ושומעים אותנו בעם ישראל. ומה אנחנו עושים עם זה? איך אנחנו מתקדמים מזה? אני חוזר חזרה ומקבל החלטה שם בשעת הנעילה כבר, זה כבר לא נעילה, זה כבר ממש שקיעה כבר. מי ידע שיש שעת נעילה באותה זמן? מי ידע של אל נורא אל עילה אמצי לנו מכילה בשעת הנעילה? לא ידעתי, כי לא יודע שיש תפילה כזו. אבל זה שעת רצון שאי אפשר להסביר אותה, כשאדם קרוב לכל קוראיו, כשאדם קרוב לקדוש ברוך הוא ומבקש באמת, הקדוש ברוך הוא עונה, כי קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת, לכל אשר יקראו באמת, אבל צריך לקרוא אליו באמת, גם צריך לחזור להתפלל אליו באמת. לא נשאר עוד הרבה זמן לבקש ממנו באמת. כי הקדוש ברוך הוא בוחן כליות ולב, הקדוש ברוך הוא יודע מתי זה אמת, מתי זה לא אמת. וכשזה אמת, אז הקדוש ברוך הוא עונה. כי חותמו של הקדוש ברוך הוא זה אמת. אנחנו נמצאים בעולם של שקר צדיקים, עוטף אותנו, מכסה אותנו, והחושך מכסה את הערים הגבוהים. אמרנו כבר שהרבה אוהבים את השקר ומעט האמת. למה? כי את השקר אפשר לאהוב באמת, אבל את האמת אי אפשר לאהוב בשקר, זה לא ילך. זה לא שלי, זה של רבי יעקב יצחק משיסחא. זכר צדיק לברכה. זה כמה נכון. אני חוזר חזרה. אני מצחצח שיניים. אמרו לי, החבר'ה, אריק חיפש אותך. אמרתי שאתה צריך להיות נגיש אל המאובטח. אין דבר כזה שתעזוב אותו. אתה הולך לשדות ואתה משאיר אותו לבד, אם קורה משהו. ביקשתי מאחד החבר'ה שאם קורה משהו, אז שייכנס, שיחליף אותי. ואז אני מצחצח שיניים, הוא מרים טלפון. אני מרים טלפון, אני מאוד מצחצח שיניים ואני מתגן חביתה, כי צמתי. אז הוא ככה, אילון! אילון, בוא תכנס, כנס אליי לחובה, אילון, תכנס אל הבית. אני אומר, אריק, תשמע, אני תגן חביתה, אני אבוא. תשמע, זה בדיוק מה שרציתי להגיד לך. תפסיק עם חביתה וכנס אליי הביתה, כי אשתי עשתה לאכול, אני רוצה שתבוא לאכול. נכון? אני יודע ששמת. אריק, מאיפה אתה יודע ששמתי? אריק יודע הכל. טוב, אז אני נכנסתי, וראיתי יושב נסער ככה בסלון, וכולו נרגש, חשבתי, נכנס לי נחת ספר לבית. אני אומר לו, אריק, מה קרה? אז הוא אומר, בוא ניכנס למטבח, נוכל, תשאל את אשתי. אני שואל אותה ככה, תוך כדי שאני יושב עם מוזגת מרק, שולחן עגול כזה, נחמד במטבח, אנחנו אוכלים מרק, ואני אומר לה, מה קרה? אז אמרתי, בחיים לא ראיתי אותו מתרגש ככה. בחיים לא ראיתי אותו מתרגש ככה. אמרתי לה, מה קרה? תסבירו לי מה קרה. היא אומרת, הוא יצא למרפסת. הוא ראה אותך עם טלית, עם ידיים מורמות למעלה. השמש עמדה לשקוע, ואתה מדבר עם בורא עולם. אתה מדבר עם בורא עולם, זה ברור לנו שאתה מדבר עם בורא עולם. אנחנו לא יודעים מה ביקשת, מה שאלת, אבל זה היה מחזה שהוא נכנס אליי ואמר לי, בואי תראי דבר כזה, לא ראית, אף פעם לא ראית בחווה, מאז שהקמנו את החווה. אמרה לו, תראה, תעזוב אותי. עדר צבאים, הילדים שהם רצים שם בגבעות, ראיתי עשרות פעמים. שקיעה בכל הגוונים, כל הצבאים, ראיתי גם כן. מה אתה מחדש לי? אני מבטיח לך דבר כזה לא ראית. טוב, איתו אני לא מתווכחת. אני עולה למרפסת, אני רואה אותך, ואנחנו עומדים שם, ואתה עם טלית. זה היה מחזה שאי אפשר לשכוח אותו לעולם, היא אומרת. זה היה מחזה שהרעיד אותנו. הוא עשה מחזה ששמנו את סמרמורת, ואז אריק אומר, ככה משפט כזה אומר לי, תראי מה זה, הקדוש ברוך הוא, כך אומר לה, הקדוש ברוך הוא נפגש עם הבנים שלו אצלנו כאן בחווה. כך הוא אומר לה, הקדוש ברוך הוא נפגש עם הבנים שלו אצלנו פה בחווה, איזה זכות! ואני חושב שזה אילן ספר, את יודעת מה? אני בטוח שזה אילן ספר. זה מה שהוא אומר לה, כאן יושב בסלון, במטבח ושומע את זה. אני מחזיק את הכפי, כף מרק, ולא מצליח להכניס את זה לתוך הפה, מה שהיא מספרת לי. צדיקים יקרים, אני רוצה לסיים, לכן אני אסיים בדבר שאני בדרך כלל לא מספר אותו. אבל כיוון שדיברנו על אריק שרון, וכיוון שזה יכול לעשות רושם על כל המסר שהעברנו עכשיו בשיעור הזה, אז אני כן אספר אותו. אני, היה לי ברור מה הוא הולך לעבור. אני חלמתי כמה פעמים שהוא הולך לחטוף מכה מסכנה. ואני אהבתי אותו. הוא היה יקר לי כי הוא, ביחס למובטחים ששמרתי עליהם, ביחס אליהם, הוא, איתו הייתי מיודד הכי הרבה. גם היה, הוא היה איש ביטחון, אז היה נוח מאוד לעבוד איתו. מי שמבין בהבטחה, מבין על מה אני מדבר. הוא גם היה מצד עצמו אדם אנושי, רגיש.
אני חלמתי שהוא הולך לחטוף. אני כשחזרתי בתשובה, התבלתי שיחזור בתשובה. והוא הולך לתחום, רק לא רציתי להעיר, לא רציתי להגיד, לא רציתי כלום. אני זוכר שהוא היה ראש ממשלה, שלחתי לו תנ"ך והגדה של פסח, והוא החזיר לי מכתב גם, מכתב מאוד יפה. ואגב, הוא כתב לי אחרי 14 שנה את המכתב הזה שאני מדבר אליו עכשיו, והוא כותב שם בכתב לי למטה. 14 שנה עברו מאז המחזה הזה בוואדי, והוא כותב שהוא לעולם לא ישכח, הוא ואשתו, את המחזה המרעיב בוואדי, כשהוא ואשתו משקיפים עליי ומתפעלים בידידות ועבר עבר אריק. אז זאת אומרת, כמו שהיא אמרה לי, לא נשכח, לא נשכח את זה לעולם, זה עשה עליו רושם עצום. בקיצור, הוא קרא לו מה שקרה, והוא הפך להיות קומה ונכנס לתל השומר ושכב שם כמה שנים, ואז הוא בא אליי בחלום. ואז הוא בא אליי בחלום. תראו מה זה, מבירה, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, ראש ממשלה. אתם לא מבינים מה המשמעות של ראש ממשלה, איזה תפקיד זה, איזה עוצמה ואיזה כוח הוא מרכז פה. מראש ממשלה, בשנייה אחת, אם אתם זוכרים, הוא היה בחווה והבעיל אותו להדסה עין כרם. הוא נפל, וב-11 בלילה, או ב-12 בלילה, אני שומע את מלאכי חזקיה, תות, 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 חמש פעמים. כל ישראל מירושלים, השעה 12 בלילה, 11, אני לא זוכר, נערך חדשות מפי מלאכי חזקיה. ראש ממשלת ישראל אריאל שרון, ובעל לחדר הטראומה בבית החולים הדסה עין כרם. בום! אין ראש ממשלה. אתם מבינים מה? רק זה צריך להעיר אותנו להבין שבורא עולם רוצה באלפית שנייה ממגדלור, ממגדל אייפל, אדם יכול להיות בתחתית. בשנייה אחת אם בורא עולם רוצה. הוא לוקח לו את הנשמה, הוא נופל, צריכים להרים אותו. אין יודע מה לעשות. שלא יהיה חס ושלום, רק שתבינו. בקיצור צדיקים, הוא בא אליי בחלום אחרי איזה 4 שנים שהוא בקומה בתל השומר. רק שאני, מה שאני אומר עכשיו, אני אומר, כשאני אומר שאני אהבתי אותו וכדומה, שלא תבינו, אני ליביג על כל החבר'ה האלה מגוש קטיף, איך שנזרקו וממש ככה, איך שנהרסו להם הבתים והוחרבו והוגלו, ליבי אליהם, שלא תבינו, אני יש דברים ש... יש לי ביקורת אליהם, אבל זה לא הנקודה עכשיו כרגע. אני מדבר על הפן האישי, בהיכרות האישית שלנו. מכל מקום, הוא בא אליי בחלום. תקשיבו צדיקים, ויש לי דקה לסיים את השידור עכשיו. תקשיבו מה אני אומר לכם, צדיקים, השם ישמור אתכם. וזה דבר שבדרך כלל לא סיפרתי אותו, אני אספר אותו עכשיו, כדי שייכנס לתוך הנשמה ויעשה את הרושם שלה, כי לא נשאר עוד הרבה זמן, צדיקים. הגאולה קרובה, המשיח כבר פה. תתעוררו צדיקים, עוד מעט מלחמה נוראה עם איראן, היא תביא את כל העולם נגדנו, תבינו. את זה צעק לפני 25 שנה בבנייני האומה, המלחמה עם איראן עוד לא התחילה. זה מוקלט, תשמעו את זה. זה לא הזיות, זה לא דמיונות. הנביא מדבר על זה, רואים את זה כבר. בקיצור, הוא בא אליי בחלום ואומר לי, אילן, אני זקוק לך, תבוא אליי. הוא שוכב קומה בתל השומר. אילן, אני זקוק לך, תבוא אליי. אילן, אני זקוק לך, תבוא אליי. אני הבנתי שהחלום הזה הוא לא אפשר, הוא לא יוצא מפשטו, וכמובן צריך להתייחס אליו, אבל לא התייחסתי אליו. ולמחרת בא אליי, יום שני בשבוע, הוא אומר לי, אילן, למה לא באת אליי? אני זקוק לך, תבוא אליי. טוב, זה חלום שני, באותו טון דיבור, באותו מחזה, באותו מרחב שראיתי אותו, ואילן, למה אתה לא בא אליי? אני זקוק לך. אתה יכול להתעלם מזה? לא, אבל עדיין לא באתי. וביום השלישי הוא בא אליי פעם שלישית, והוא קצת, כמו שאני מכיר אותו וכמו שהכרתי אותו, לא זועף, אבל קצת ככה תקיף, ואומר לי, אילן, למה לא באת אליי? זה ביום השלישי, פעם שלישי בלילה, כל יום בלילה שהוא בא. אני זקוק לך, למה לא באת אליי? ביקשתי שתבוא אליי. אני רוצה להזכיר לך, ככה אומר לי במילים האלה, אני רוצה להזכיר לך שחזרת אצלי בתשובה בחווה ויש לי בשמיים זכויות על כך ואני מבקש שתבוא אליי.
את קולטים מה אני אומר לכם? אני רק הסתובבתי על האדמה שרשומה בטאבו על שמו. היום זה על שם ילדיו, אינני יודע. אבל אני הלכתי בחווה בשדות שלו. הוא לא עשה הרצאה, הוא לא העביר את השידור בכל העולם כמו שהרב סגי עושה. הוא לא בנה איזשהו ארגון תשובה. הוא לא נתן שיעורי תורה. אני הלכתי על אדמתו ושם חזרתי והתעוררתי בתשובה, וזה אמת וזה נכון. ויש לי בשמיים זכויות על כך, הוא אומר לי. אתם מבינים מה זה היום לקרב יהודי לפני הגאולה, לפני המשיח? מה זה להעיר איזה אח או אחות או שכן או שכנה? מה זה לדבר על עם ישראל לקראת אור גדול שהקדוש הוא הולך להפציע על כל ציון בקרוב? אתם מבינים מה המשמעות של זה, צדיקים? הוא אומר לי, אילן, יש לי זכויות על כך. אני לא הייתי אדיש, לא הייתי אדיש כבר לכך, לא יכולתי לישון בלילה, ומיד אחרי תפילת ותיקין רצתי לרב גדול וסיפרתי לו את הסיפור. והרב הזה מסתכל עליי ככה, ובתמיה אומר לי, מה אתה עוד עושה אצלי? שמה אתה עומד? כי הרב, מה עושים? אם אתה לא מבין, רוץ אליו, סע אליו, ותלחש לו באוזן שמה ישראל. זה מה שהוא אמר לי, הרב גדול הזה. היום הוא לא בן החיים, הרב הזה. לכת צדיק לברכה שיהיה מגן עלינו, זכותו תגל עלינו. אני מתקשר לעומרי, עומרי חי, תשאלו אותו. כך היה. אני מתקשר לעומרי, עומרי, תשמע, זה הסיפור. אני רוצה לבוא לאבא, אומר לי, תבוא. אמרתי, אני רוצה להיכנס אליו, הוא אומר, זה אני לא מבטיח לך. זה אני לא מבטיח לך, אני לא יודע, הרופאים שם הכל סטרילי, גם אני לא נכנס שם, רק אם יש החרפה, או... אני לא מבטיח לך. אמרתי, תסדר לי להיכנס. אמרתי, טוב, תבוא, נראה מה אפשר לעשות. נסעתי. נסעתי לתל שומר, הרבה זמן לא ראיתי אותו, התחבקנו, ואני אומר לי, אילן, תשמע, אני כבר איזה שעה מנסה, וזה לא עוזר, לא יתנו לך להיכנס. אמרתי, תביא איתו, ראש המחלקה, אני אדבר איתו. הוא אומר, אני אומר לך, זה לא יעזור. בקיצור, ראיתי שבאמת זה לא הולך. שאלתי אותו, איפה אבא שוכב? הוא אומר, הנה, תראה, זה הקיר הגבס שאנחנו נמצאים פה, ואבא מאחריו שוכב. כך אומר לי. ואמרתי, איפה הראש? הוא אומר לי, אתך, בצד שלך. אמרתי, תביא שני כיסאות. הביא שני כיסאות, ישבנו, הוצאתי ספר תהילים מהכיס שלי. נתתי לעומרי, הבן של אריק. אמרתי לו, תתחיל לקרוא אריאל בן ורה, אלפא בטא של קי"ט, למי שמכיר, לפי האותיות, אריאל בן ורה, אלפא בטא. ואני קראתי מכתב שכתבתי לו לפני המון זמן, והורדתי גם קצת דמעות ונסעתי הביתה. הוא הגיע אליי אחרי 3 ימים בחלום. כולו שמח, הוא נמצא על הגבעות ליד מירון. ממש הגבעות ליד מירון, אתה רואה את צפת ממול, את מירון ממול, את רשב"י קצת מאחור. הוא נמצא על הגבעות ממול שם, בערים גבוהים ותמירים ויפים וירוקים. כולו שמח, והוא אומר לי במילים האלה, ציבור יקר, עם קדושים, אחים יקרים, במילים האלה. אילן, אני מודה לך ומעריך את כל מה שעשית למעני שבאת, ובמיוחד שנתת לעומרי, לבן שלי, תהילים לקרוא עליי. אגב, אני פגשתי את עומרי, אני מדי פעם נוסע לחווה ככה, לדיר, לזה. אני פוגש את עומרי מדי פעם. בפעם האחרונה שפגשתי אותו, אמרתי, עומרי, הספר תהילים אצלך? הוא לא דיבר. הוא פתח לי את המגירה של הרכב שלו, זה רכב כזה שטח, והספר תהילים נמצא במגירה. אז, מאז, הוא לא עוזב. יש לי זכויות על כך. ואני מודה לך על כל מה שעשית למעני שבאת אליי. אני חוזר בתשובה, צריך לעזור עכשיו לראש הממשלה. אני חוזר בתשובה. זהו, סיימנו. טוב, אם יש שאלות או משהו, הצדיק הרב סגי ירשום שמה. בכל מקרה, השיעור הזה יהיה לרפואת חברי, אהובי, יקירי, איש חסד גדול, מתוק מדבש, יגאל בן שמחה. יגאל בן שמחה, שעכשיו נמצא, לצערנו הרב, במחלקת קורונה ברמב"ם, ושהקדוש הסיר ממנו את כל הכאבים ואת כל החולי וכל הקושי, ויחזור לילדיו, כל חולי עמו ישראל גם כן. וישלחנו מזור ורפואה, יגאל בן שמחה, בעזרת השם. ולכל חולי עמו ישראל. השם יעזור לנו, ויחזק אותנו, ויקדם אותנו לקראת הגאולה. תשמחו, תשמחו, עם ישראל, תשמחו, לא נשאר עוד זמן, לא נשאר! כמה חיכינו 2,000 שנות גלות, אנחנו בדור שלנו, אני חותם לכם שאנחנו דור של גאולה, אני חותם לכם, כי בדידי עובדה, יש לי סיפורים שאני לא יכול לספר אותם, אני לא, תגידו, אתה מגזים, אתה
אתה, זה גם יכול להיות גאווה, וגם כל מהסמינר השואה בו הברכה, אבל אני אומר לכם, אני יודע מה שאני אומר. תשמחו, תחזרו הביתה. תעשה, אין עוד מלבדות, תחנכו את הילדים ליראת שמיים ותורה, נעמוד כולנו חושים, כולנו ככה, שכם אחד, יד ביד, עם הקורונה, לא מפחד. יד ביד ונצעק, אתה הוא האלוקים. אתה הוא מלך, מלכי המלכים, אין עולדך. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך, לעולם ועד. ובאללה הוציאו אותם מצרים, לא הוציאו אותם מהמצור הזה, לא נשאר עוד הרבה זמן. כל טוב. זהו.